כיף ללמוד אצלך, איתך, כיף, זה חוויה אחרת. יש ככה משהו מאוד אמיתי שמועבר ממך, שהוא אמת, שהוא מחבר. לא ואהבה, אז קודם שאני מסתכלת עלייך, מהפנים שלך, אני כבר אמרתי לך פעם, אני מרגישה שיוצא אור. ממש. כי אני מרגישה שבכל התקופה הזאת שאנחנו ביחד, אני הועשרתי רוחנית, ממש קיבלתי כלים רוחניים. אז האור והאהבה שאני קיבלתי ממך, אני מפיצה ואני שולחת אותו. אז יעל היקרה, רצינו להודות לך על מתנה יקרה שקיבלנו. תודה על הזכות ללמוד באווירה ביתית, אישית וחמה, את רזי המספרים בקורס המיוחד של נומרולוגיה קבלית. הולכת אותנו לעבר בימי הצלולים והעמוקים של הנומרולוגיה, פתחת בפנינו מחוזות של נפש ונשמה, והבאת מהידע הרב שלך, ולא פחות מהאישיות המיוחדת שלך. אנו רוצות לומר לך תודה. תודה על לימוד רציני ומעניין, תודה על כל הידע הרב שלך שנשפך כנהר, תודה על זה שאת כל כך חייכנית ומזמינה, תודה שהיית אחלה של מורה. אז אני מודה לכן, תלמידות מופלאות שלי, על הקורס הזה ועל הדרך הזאת שעברתן איתי. תודה, אני אוהבת אתכן.